הם קוראים לה הצורחת. אתם מאמינים לי שהיא הייתה יפהפייה? פעם הראשונה ששמעתי אותה הייתה בשוק מחנה יהודה. השוק תמיד מלא אנשים, ואתה כזה הולך לאיבוד בין הרוכלים והדוכנים והעסקי קניות, ואנשים צועקים. אז כשאני אומרת לכם שבאותו יום לא היה איש אחד שלא שמע אותה צורחת, אתם מבינים מה זה אומר. הפעם השנייה ששמעתי אותה צורחת הייתה בעיר העתיקה. הצרחות שלה הידדו בכל הרובעים בעיר, מחומה לחומה. היא עמדה מול כנסיית הקבר ובכתה, וצרחה על כל מי שנכנס ויצא. ואז כשהשוטרים באו, היא פשוט ברחה משם, והכל היה נראה פתאום שקט לגמרי. רואים אותם בכל מקום, את המטורפים המשיחיים האלה. כל מי שגר בעיר הזאת רגיל עליהם. אבל אף אחד מהם לא צורח. לא כמו שהיא צורחת. כמו חיה פצועה ביער. צרחות שמזכירות לך משהו שאתה מנסה לא לחשוב עליו. ראיתי אותה רק עוד פעם אחת אחרי זה, דרך השמשה של הניידת. כולם חושבים שירושלים זאת שמשגעת אותם. והרופאים, הם אומרים שהאנשים האלה הגיעו לכאן משוגעים. שירושלים היא רק זירה ענקית לפסיכוזות שלהם, שהיא מגנט לפסיכים. אני צריכה לדעת. אני אחת מהרופאים האלה. ולפעמים נדמה לי שאני עדיין שומעת אותה צורחת ברחובות. ונראה לי שאני נזכרת במשהו. משהו לגבי העיר הזאת. משהו שגורם לצרחות האלה לראות הגיוניות.